הייתה לי דודה לפנקקים והיא פשוט עברה. והתחלפה לדודה לסלט. וואו! דיסוננס. וואי, לאחרונה נדבק לי השיר של דודו אהרון. השיר שכשאני הייתי ילדה והיה בת מצוות, רגע, אני צריכה סכין. כשאני הייתי ילדה והיה בת מצוות, זה היה השיר. רגע, איזה קערה אני כאן. כאילו, אני אין לי סגנון מוזיקה לא, יש לי. למה אני מחרטטת אתכם? כאן רמת מוזיקה לטינית, אבל בעיקרון אני באמת אוהבת את כל סגנונות המוזיקה, אני באמת הכל. אם השיר יפה, אני אוהבת אותו. אבל מה שבאתי להגיד לכם, השיר של דודו אהרון. רגע, אני אשים לכם. ככה שאני לא מפריעה לשכן. Excuse me, what are you doing there? דודו אהרון, you know דודו אהרון? טוב, בוא נכין סלט. את רוצה גזר ברמות? סבבה. תראו. סיט. ספין. כלבה טובה צ'וצ'י. ארצה? כלבה טובה. סלט מכל טוב, הכל אני שמה פה. יואו, חבל שלא אפשרתי חלב. עשיתי הפרשת חלב, והפרשת חלב זה 2 קילו, אז כאילו לא נאכל את כל החלות האלה. שמנו אותם במקפיא. אוף, בא לי חלב. תראו לב בגמבה. וואו, גמבה? מה אתם יותר אוהבים? גמבה, מלפפון או גזר? שאלת השאלות. עגבנייה. אני לא אוהבת עגבנייה, אז בכלל לא הכללתי אותה. עם זה אני בסדר. וכמובן נוסיף טונה לסלט שלנו. בטונה הזו יש 17 גרם חלבון. אבוקדו. אתם רואים שעל החולצה שלי כתוב מובמנט. יום אחד כמעט באתי לשיעור מובמנט. החולצה הזאת, מיד קלטתי את זה ועשיתי אחורה פני, החלפתי בגדים. זה פדיחות לבוא לשיעור מובמנט עם חולצה שכתוב עליה מובמנט. בבית ספר המשחק יש שיעור מובמנט. ומוכן. הסרטון הזה היה על הכל חוץ מעל סלט.